עפים. תודה אסף, תיעוד מצולם של קצין בחיל האוויר, אבא לשלושה שלקה במחלת ניוון שרירים. כיום הוא מתקשר רק דרך האישונים, שיחה עם אשתו על ההתמודדות היומיומית. וגם יום אחרון לפורים, ביקשנו, שלחתם, יאיר לפיד, זה נראה, אולי, תחפושות מקוריות לפורים. סגן אלוף זוהר קרמי לקה במחלת ה-ALS, פקוד שלו תעד אותו במהלך תקופת המחלה לתערוכה שתיפתח בשבוע הבא, הכנסותיה למציאת תרופה למחלה, אשתו רותם איתנו, שלום. ערב טוב. טוב, בואי תתייחסי קודם לתמונה הראשונה שבחרת להציג לנו. כן, התמונה הראשונה זה בעצם תמונה שרואים ככה את זוהר אוכל ואני מנגבת לו את הפה וגלעד יושב עליי. התמונה הזאת היא פחות או יותר מספטמבר. אני חושבת שהיא מבטאת בצורה הכי טובה את המגבלה שהמחלה ככה יוצרת ובעצם איזושהי ניגודיות אל מול זה שככה גלעד גדל ומתפתח וכבר מתחיל לאכול לבד וזוהר הולך ודועך ובעצם צריך את העזרה שלי. כן, וכך אנחנו כבר רואים אותך עוזרת לו באמת בשחייה בבריכה, עוזרת לו עם הסנפירים, והנה עוד תמונה, יובל יום הולדת ארבע. נכון, יום הולדת ארבע בגן, בקיבוץ, וככה, איך נאמר, איך ממשיכים בחיים, ולמול זה גם את הקשר עם הילדות, שעל אף היותו לא אותו אבא כמו פעם, אני חושבת שהתמונה הזאת מביאה את העוצמה של האהבה של הבנות כלפיו. והנה כאן גלעד הבן הצעיר, זוהר בשלב הזה כבר לא מסוגל להחזיק אותו לבד על הידיים. נכון, ובעצם כל התקשורת בין גלעד לזוהר זה תקשורת באמצעות מישהו מסוים, זה או אני או מטפל או סבים שמרימים אותו אל זוהר ועוזרים לו ככה עם תנועת יד או ככה באמצעות דיבור וזהו, אבל גלעד מאוד ככה מכיר בזוהר ואיך שזוהר נכנס בערב מהעבודה זה ישר אבא, אבא ו... מאוד מרגש אותנו. ALS היא מחלה מאוד אכזרית, חשוכת מרפא. אני מבין שזה התחיל לפני 3 שנים וחצי אצל זוהר, איש צבא עם קריירה מבטיחה. נכון. מה היו הסימפטומים הראשונים בעצם? כאיש צבא, אז הסימפטום הראשון היה קושי בהצדעה. אני זוכרת שככה תקופה די ארוכה התלונן על זה שבעצם קשה לו להצדיע ויש איזה רעד בזמן ההצדעה ואחר כך לאט לאט זה עבר גם לעבודה עם מחבר של מחשב ואחיזת כוס. זהו, מזה זה התחיל. אני מבין שהרעיון של התערוכה שכל הכנסותיה הם קודש לניסיון למצוא את התרופה היה בין השאר להגביר את המודעות. אני חייב לשאול אותך, איך את מתמודדת עם אותו בחור שהתחתנת איתו, אותו בחור מצליח, כל יכול, לזוהר של היום, שהופך להיות יותר ויותר תלותי ככל שהזמן חולף? נכון, זה קושי מאוד גדול. בעצם לפני חודשיים כבר קיבלנו עובד זר שמאוד מסייע לנו ב... מהלך החיים, אבל אין ספק שזה קושי שאי אפשר לתאר אותו ולו ברמה הרגשית, וכמובן שיש הרבה מאוד מגבלות פיזיות שמקשות עוד יותר על החיים, אבל יש משהו שהוא מחייב את המשך החיים, לא יודעת, לפחות בתפיסה שלי ושל זוהר. יש 3 ילדים קטנים, יש בית, יש עוד דברים שאפשר לשמוח מהם, ואנחנו מה שנקרא, נאחזים בכל פיסת חיים וככה בכל כוחנו, באמת בכל כוחנו, ממשיכים בחיים. כן, רותם, אני רוצה מאוד להודות לך שהסכמת לשתף אותנו. תודה לך. תודה. ביי. ביי.